שלום צופים יקרים, מגזין זה שודר לראשונה באוקטובר 2007 והוא מוקדש למלחמת לבנון השנייה. הוא כולל ראיון עם דוקטור דוד בוקאי מאוניברסיטת חיפה אשר מתייחס לגורמים למלחמה, למהלך המלחמה ולמה שנעשה אחרי המלחמה כדי לחדש את ההרתעה. המגזין כולל גם קליפ עם השיר יש לי חלום. יש לי חלום והוא ממש יותר מכל ממש. יש לי חלום והוא עתיק מאוד וגם חדש. יבוא היום בהיר משמש ומתוק מטבש. יש לי חלום, יש לי חלום. יישאו שלום הרים כחולים אל עמק ואל ים, ושיר פתאום ישירו ילדים מעמל. דוקטור בוקאי, בכל אמצעי התקשורת מדברים כל הזמן על מלחמת לבנון השנייה. מביאים כל מיני דעות. אנחנו רוצים לשמוע ממך כאיש אקדמיה דעות מבוססות על עובדות ומבוססות באופן מדעי. מה קרה עד מלחמת לבנון השנייה? איך איבדנו את ההרתעה? איך איבדנו את הערנות? מה קרה בזמן המלחמה שספגנו פגיעות כל כך קשות בעורף? והאם אנחנו עכשיו מתנהגים בצורה נכונה להתכונן למצב שיבוא? איפה הבעיה? ישראל עשתה, ביצעה מספר רב של שגיאות במשך השנים. אני לא אחזור אחורה להיסטוריה, אלא רק הנסיגה המבוהלת, מה שאני קורא, הנסיגה המבוהלת או הבריחה המבוהלת מלבנון, ממאי 2000, בשעה שהיא גרמה לכך שחיזבולה ייראה כמנצח. בעולם הערבי, בתרבות הערבית, נסיגה חד צדדית, פעולה חד צדדית, נתפסת כניצחון לצד האחד, גם אם הצד השני סבור שהוא עושה את זה כחזק וכמנצח. מיד אחר כך התגובה הייתה של נסראללה באותו נאום מפורסם בבן ג'בל, שישראל יש לה אמנם נשק גרעיני אבל לחלישה יותר מקורי הקווי, שרומז לכך שהחברה הישראלית היא חברה נהנתנית חלשה ואיננה מסוגלת בעצם להתמודד מול הלחצים הערביים, והוא סימל את הדרך הנכונה הן למדינות הערביות שבעצם לא תהיה תפארתן במלחמה אלא רק בשיטה כזאת של לחימה שניהל חיזבולה, הן לערבי ישראל שנסראללה הפך הגיבור הגדול שלהם, כתוצאה מכך הוא בעצם שוב הנחה את הדרך הנכונה גם למנהיגים הפלסטינים הערבים בישראל, בעיקר עזמי בשארה, איך להתנהג, והן לפלסטינים עצמם לנהוג בדרך, לנקוט באותה שיטה, באותה אסטרטגיה כמו שנקט חיזבולה. אז זו בעיה אחת. הבריחה המבוהלת הייתה אקט מסוג הגרוע ביותר שמדינה יכולה לנקוט במציאות המזרח תיכונית. המשך לכך היה כמובן שנסראללה התעלל במרכאות ובלי מרכאות בנו שש שנים. וההתעללות הזאת הייתה כתוצאה מכך שהוא ביצע פרובוקציות צבאיות מול ישראל, שהשיא שלהן היה חטיפת שלושת החיילים. באוקטובר, אוקטובר אותה שנה, ומשך שנים שלא מסר מידע, אנחנו רואים אותו סיפור גם היום לצערנו הרב עם שני החיילים החטופים. נסראללה המשיך להתעלל בנו במשך השנים מבחינה צבאית, ובעצם ישראל לא נענתה לפרובוקציות שלו, מתוך תחושה שאולי להרגיע את המצב בצפון, מתוך תחושה חברתית פנימית של נהנתנות, מה שיותר מאוחר קראו לזה שלום הצימרים. והתוצאה הייתה שככל שגברה יותר חוצפתו, כך גם ישראל נסוגה יותר ויותר. אני אומר את זה, אני קובע את זה ככלל. במשך שש שנים ישראל פעלה בלבנון אך ורק כתגובה לפרובוקציות של הצבאיות של חיזבולה, והוא מעולם לא ניסתה לפגוע בהם באופן אישי, תמיד הפציצה מוצבים ריקים שידעה מראש שהם ריקים, ותמיד הפציצה מקומות שלא גרמו נזקים, מתוך אותו חשש שאם יהיו נפגעים לחיזבולה, אז קודם כל שלושת החטופים דאז אולי לא יוחזרו, או תהיה החמרה במצבם, ואו כדי להמשיך את השקט המלאכותי הזה של שלום הצימרים בגליל.
מעבר לכך, נסראללה הוכיח את עצמו באמת כגיבור הגדול ביותר הן של ערביי ישראל, באחוזים ניכרים. הוא מפעיל את ערביי ישראל הן בפעילות ריגול, בעיקר פעילות ריגול, אבל גם הן בפעולות חבלה. מרבית פעולות החבלה שנחשפו בשנים האחרונות, זה בשנת 2005 היו מעל 50, בשנת 2006 מעל 25 פעולות חבלה ממש. על ידי ערביי ישראל היו בהשראתו, בעידודו. מה זאת אומרת חבלה? איזה סוג של חבלה? ניסיונות לפיגועים, פיגועי טרור, פיגועים אלימים, ניסיונות לרצוח ישראלים, לחטוף ישראלים. יש נתונים רשמיים על כך ברורים לחלוטין. אז מעבר גם לתהליך הזה, הם כמובן נסראללה וחיזבאללה הפכו לגיבורים הגדולים של הפלסטינים. מ-2003 הם מפעילים את החמאס באופן מוחלט, גם באמצעות איראן. כלומר, איראן עושה את זה פעם אחת באמצעות זרוע הטרור של החיזבאללה, ופעם שנייה באמצעים ישירים, בעיקר בעברה כספית. אבל מ-2003 כל הגורמים הרדיקליים בחברה הפלסטינית, ואני לא מכיר גורמים שהם מתונים בחברה הפלסטינית, אלא בהשוואה לאותם גורמים רדיקליים, כל אותם גורמים בעצם מופעלים על ידי איראן וזרוע הטרור של החיזבאללה. זו המציאות שנוצרה. מלחמת לבנון החמירה עוד יותר את המצב, משום שאנחנו יצאנו למלחמה בשעה שאנחנו לחלוטין לא מבינים שהמלחמה איננה עוד מלחמה, איננה מלחמה קונבנציונלית, איננה מלחמה כנגד צבא סדיר, אלא מלחמה כנגד ארגון גרילה שהתכונן לכך שנים. וכל המהלכים הצבאיים במובן זה היו כושלים לחלוטין. אנחנו לא הלכנו בדרך הנכונה. ישראל לא תרצח במלחמה הזאת. מהסיבה אחת ויחידה, היא ניסתה אז והיא לא חיסלה את נסראללה. לטעמי, שני המטוסים הראשונים שנחצו את הגבול ישראל-לבנון היו צריכים להגיע לרוב הדחיה ולהפציץ את המפקדות שם. אנחנו נדענו בדיוק איפה המנהיגים יושבים, באיזה קומה הם יושבים, מה המשרדים שלהם. יכולנו לעשות את זה בקלות. בדיעבד, לאחר המלחמה, נסראללה הודה 3 פעמים שהוא לא ציפה לכך שישראל תפעל כפי שהיא פעלה. הוא לא האמין שישראל תגיע לביירות. ואחר אנחנו יודעים את זה גם מנעים קאסם, אנחנו יודעים את זה מתפיילי, שני האנשים הבכירים אחריו, שהם אמרו את זה במפורש, שוב, הם לא התכוננו לכך, דהיינו, ישראל יכולה הייתה לתפוס את כולם במשרדים, יושבים ושלבים. חיסול הנהגת חיזבאללה היה משנה לחלוטין את המלחמה. לאחרונה שמענו שאנשי חיזבאללה שברחו למערב טענו שאם היינו נשארים עוד 10 ימים בשטח, בדרום לבנון, ונלחמים בהם, הם לא היו יכולים להמשיך כי נשארים בלי מים ובלי מזון. הם היו נכנעים. תראים, ישראל חיסלה 650 לוחמי חיזבאללה. מעבר למפגנים הצבאיים הגדולים בביירות, ששם רואים אלפים של אנשים צועדים יפה, הצבא האמיתי, שהוא באיכות באמת של סיירת, שלנו, הצבא האמיתי של חיזבאללה איננו מונה יותר מ-1,200 לוחמים. ישראל חיסלה מחציתם. הם היו במציאות מצב מאוד קשה, למרות כל מה שהם בנו באמת מתחת לקרקע, באמצעים מאוד משוכללים. התהליך הזה של לחץ עליהם יכול היה להיות הרבה יותר אפקטיבי. הבעיה המרכזית היא תמיד חיסול הנהגה של ארגוני גרילה וטרור. הדרך לחסל ארגוני טרור היא אך ורק באמצעות הנהגה. זה הוכח באירופה, בבריגדות האדומות האיטלקיות, בפדרמיינוף הגרמני. אז כל מי שבא ואומר, ויש הרבה כאלה לצערי הרב, מתוך הצלנות ומתוך טיפשות, שלא ניתן לנצח טרור, אלא צריך ללכת רק בדרך המדינית, ואומרים לנו את זה הרבה, וצהל, זה לא התפקיד שלו לעשות את זה וכו', צהל יכול לנצח טרור, לבטח ולבטח, וניתן לחסל ארגוני טרור, אם באמת פועלים לחסל את ההנהגה שלהם, ואם באמת פועלים במדיניות מאוד מאוד נחושה, מה שישראל לצערי הרב לא עושה. אז כל סוגי ארגונים, הארגונים הניהיליסטיים כמו באירופה ויפן, ארגונים הלאומיים כמו בדרום אמריקה, ארגונים פונדמנטליים, אסלאמיים קיצוניים כמו ארגונים אסלאמיים במדינות ערב, כולם חוסלו או הובאו לידי מודוס אופרנדי מאוד מאוד ברור של שקט. אם המדינה נוקטת או שואפת לנקוט מדיניות ברורה לחלוטין של הגנת אינטרסיה. לצערי הרב, מדינת ישראל בשנים האחרונות איננה עושה הזאת. איננה מגינה לאזרחיה, איננה דואגת לשלומם הציבורי והפרטי של אזרחיה, איננה פועלת דבר. ראית התופעה המזוויעה לטעמי של קסמים על סדרות. ועל כל יישובי מערב, צפון ומערב הנגב. לכאורה זה לא מזיק,
אבל אני לא חושב שיש מדינה בעולם עם הכבוד הכי נמוך שהייתה מאפשרת למציאות כזאת להתקיים, ואנחנו לא עושים כלום, כאילו זה מכת טבע. היום חם, מחר יש רעמים, מחרותיים יש ברקים, מכת טבע, אז יש גם קסמים, שערוריה שאין כדוגמתם. רק שישראל לא פועלת, לא פעלה נכון, ואיננה פועלת נכון לעשות את זה. חזרה ללבנון. לפי מה שאתה אומר, חיסול, נסראללה, יפתור לנו את כל הבעיות? לא, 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 לא. לא. חיסול נסראללה לא יפתור את הבעיות. חיסול ההנהגה של חיזבאללה יביאו דם למודוס אופרנדי. אנחנו עשינו את זה לעבאס מוסאווי, חיסלנו אותו הקודם, ועלה נסראללה שהיה הרבה יותר קשה מאשר מוסאווי. יכול להיות שיהיה להם מישהו אחר, אבל גם המישהו אחר יטופל. אם הם ידעו, וקרה, היו שתי תקופות שישראל פעלה באופן אפקטיבי, לצערי הרב, רק לאחר שכוס הדם היהודית התמלאה הרבה, ואז יצאנו למבצע בג'נין, ורואים בדיוק את העוצמה הקטנה לצערי הרב של הפגיעה, ורואים עוד יותר עד כמה מחנה הפליטים הזה בג'נין בעצם בתים בודדים, ואת תמצאי שם הרבה מאוד וילות, והוא עדיין יקרא מחנה פליטים. ואז ישראל פעלה באופן אפקטיבי לפרק זמן קצר, והפרק השני היה לאחר חיסול מנהיגי החמאס משייח יאסין, ואחר כך עוד אחד או שניים, והתוצאה הייתה שהם היו בבריחה. אבל אם זה תהליך שבו אתה מגיב, ואם אתה מגיב לפרק זמן קצר, לא עשית דבר. אם אתה קובע מדיניות ברורה לחלוטין, לאורך זמן, כמדיניות קבועה, אנחנו לא נאפשר לכם להרים את הראש. כל פעם שתרימו את הראש, אנחנו נפגע בכם ונחסל את ההנהגה שלכם, הארגון ישתנה לחלוטין. מדינות ערב הוכיחו את זה. אז מי בהנהגה הפלסטינית נמצא על הכוונת שלך, בוא נגיד? כל מי ששואף לפגוע ולחסל יהודים הוא אויב שלי, והוא צריך להישלח לגן עדן, ואני מוכן ואני אשמח מאוד אם הוא יקבל שם את 72 הבתולות כפי שהאסלאם מבטיח לו. אבל ההנהגה, אתה אומר הראש. ההנהגה. ההנהגה הפלסטינית, ההנהגה של הטרור צריכה להיות מחוסלת. אבו מאזן איננו מנהיג של היום שהוא בר חיסול. אבו מאזן שונא ישראל, אם אנחנו צריכים להיכנס אליו. אבו מאזן כתב דוקטורט ב-1982 באוניברסיטת פטריס לומומבה במוסקבה, שבו הוא הכחיש לחלוטין את השואה, ואמר שנהרגו בעצם 900,000 יהודים בלבד, ונהרגו תוך כדי מלחמה, ולא היו מחנות השמדה, ולא היה כל תהליך הזה של ההשמדה. אבל אבו מאזן איננו היום מפעיל טרור באופן אפקטיבי. מנהיגי החמאס, מנהיגי הארגונים האסלאמי פונדמנטליים והפלסטינים השונים, הם אלה שהם מפעילים טרור, והם אלה שצריכים להיות מחוסלים. כל אחד שמפעיל טרור, כל אחד, כולל הנייה כמובן. כלומר, ההפרדה המלאכותית הזאת שיש כאילו ארגון מדיני וארגון צבאי, היא הפרדה מטומטמת לחלוטין. ארגון טרור by definition איננו יכול להיות ואיננו צריך להתאפס כארגון שיש לו הנהגה מדינית. כולם אנשי טרור. יש לי חלום אשר קיבלתי בירושה מעט אבי, מכל תהום ידע לפרוס כנפיו ולהמריא. מגיא היום על הצחור ממוות ומשרי, יש לי חלום. אני חושב שהמלחמה הזאת באה בזמן, במובן הזה שהיא נתנה לנו סטירת לחי מאוד מצלצלת ומאוד כואבת. הצבא היו בו שתי בעיות, אני אתחיל. אחת, חסנן הייקל, שהוא העיתונאי הבכיר ביותר של העולם הערבי במאה ה-20, כתב עוד בסוף שנות ה-60, הוא היה שופר של נאסר, הוא כתב, היה עורך של על העיתון המצרי על ההרם, ואדם מאוד מאוד חכם ומאוד מאוד חשוב. ישראל ידע כל דבר על מדיניותו של נאסר באמצעות אותן כתבות של חסנן הייקל, של העורך חסנן הייקל, שקרא להן בסרחה, בגילוי לב. וחסנן הייקל כתב עוד בסוף שנות ה-60 שלא יכול להיות שיהיה פער כזה גדול בין חברה ישראלית יהודית נהנתנית ורודפת הנאות וצבא כל כך חזק. בסופו של דבר החברה תשפיע על הצבא והצבא יפסיק להיות כל כך חזק וכל כך משמעותי, ולצערי בפרספקטיבה של 30 שנה פלוס הוא צדק לחלוטין. אותה מציאות קשה של החברה הישראלית, ואנחנו רואים את זה בהשתמטות, היום היא נמצאת על סדר היום, אותה מציאות משפיעה מאוד על התהליכים בצבא, וגם אצלנו מתחילים לעגל פינות ודיווחים הם לא דיווחי אמת לחלוטין וכו'. בעיה שנייה הייתה, שהיא טבעית לחלוטין לצערנו הרב, היא הרת אסון לצבא. הבעיה הזאת היא של ישראל
פועלת בשטחים כמעט כל לילה. והפעולות מאוד מוצלחות, נכנס כוח, עוצר אנשים, בהתאם לרשימות שהשבק מספק, עושים את זה בהצלחה רבתי, מפעם לפעם יש קצת יריות תגובה, לצערנו פעם לפעם יש אפילו נפגעים כמו שקרה לאחרונה, אבל הפעילות הישראלית הזאת היא פשוט מדהימה מבחינת האפקטיביות שלה. ומה שקרה הוא כתוצאה מכך שהפסיקו להתאמן מצד אחד, ומצד שני ראו את הפעולה בשטחים כדגם לפעולה בלבנון. ונכנסו ללבנון בעצם באותו מסגרת, כוח קטן של מגלן, כוח קטן של גולני, נכנסים לכפר, חושבים שהם נכנסים אותו דבר לכפר פלסטיני, אנלוגיה מאוד דומה, מתהרים את זה מהר מאוד, מתקנים, יוצאים החוצה, הכל נחמד. ופעם אחר פעם אחר פעם אנחנו קשלנו שם, משום שהראייה הזאת היא שגויה מאוד. יש הרבה מומחים לאסטרטגיה צבאית שטוענים כל הזמן, שאם אתה רוצה לנצח את המלחמה הבאה, אז תחליף את כל הפיקוד הצבאי, זה שניצח במלחמה הקודמת. כי הוא תמיד יהיה נגוע בניצחון של המלחמה הקודמת. והדרך הנכונה היא לבחון את הנסיבות ואת המציאות. והמציאות בלבנון, לצערנו הרב, שונה לחלוטין מאשר המציאות בגדה. אם זה צריך את זה צריך היה להבין, ואם זה צריך היה להשלים, ואם זה צריך היה להיערך בהתאם. אני חושב שהצבא כן נכנס היום למשטר אחר לחלוטין, אנחנו רואים את זה לפי תקופות המילואים, לפי התוכניות וכו' וכו'. עכשיו, אני מאמין גדול בצבא, אני מאמין גדול בציונות, אני מאמין גדול בצבא שלנו, ביכולות שלנו, ונדמה לי שאם נניח נדבר על סוריה, האם בשאר אסד באמת חושב שהוא יאיים על ישראל במלחמה, הוא ינסה מהלך צבאי, סוריה תחטוף באבי אביה גם משום שזו מדינה ולא ארגון טרור או גרילה כמו שחיזבולה, ולכן הוא צריך לכלכל את מעשיו בצורה מאוד מאוד זהירה. והתמיכה של איראן היא בעייתית במובן זה שאיראן משקיעה מיליארדים בסוריה וקונה את היכולת הצבאית והכלכלית והחברתית של סוריה לנקוט במדיניות האיראנית, להיות זרוע מדינית של איראן באזור הזה, וזה הופך להיות מאוד מאוד בעייתי. הוא צבאית כמובן. לכן הצבא עושה את זה, הוא עושה את זה בצורה טובה. האם העוצמה הטכנולוגית של ישראל משפיעה לטובה על התנהלות הצבא? או שטכנולוגיה, אבל עד שהלוחם לא מגיע ברגליים שלו, לא יוכל לזכות בניצחון במלחמה. מה אתה חושב על זה? הטכנולוגיה הצבאית היא כלי נהדר להשגת מטרות. במובן זה ישראל עושה דברים מדהימים שהיא בראש החזית בכלל העולמית לשינויים וחידושים טכנולוגיים וגם צבאיים. אבל עדיין צריך את הלוחם, את איש החיר ואת איש השריון שהם ייכנסו ויעשו את העבודה הזאת, ואי אפשר לנצח מלחמת כפתורים. בעקבות מלחמת המפרץ הראשונה, ב-91, האמריקאים, לאחר ששחררו במרכאות ובלי מרכאות, שחררו את קווית, אבל לא עשו את הדבר הנכון. הנה דגם נוסף, מה צריך לעשות. היה צריך להפיל את סדאם, כי הוא מקור הבעיה. עוד הפעם, חיסול מנהיג. היה צריך להפיל את סדאם כדי שיהיה שקט. אז הם שחררו את קווית, אבל לא הפילו את סדאם. והתוצאה היא הבעיות נמשכות עד שהם יחסו ב-2003. אבל בעקבות המלחמה ב-1991, האמריקאים שהם נהדרים בזה, יצאו בוועדות חקירה וועדות טכנולוגיות שונות לבדוק את המציאות המלחמתית. והגיעו למסקנה הבאה. במלחמה הבאה אנחנו בעצם לא נשלח שום חייל לחזית, היא תהיה במזרח התיכון או מקום אחר, משום שאנחנו נפעל אך ורק באמצעות לוחמים במרכאות, מהנדסים וטכנוקרטים בבונקרים. אנחנו נשבש את כל התקשורת, מערך התקשורת של היריב, אנחנו נשבש את כל פעולות האפשרות ההפעלה של המערך הצבאי של היריב, אנחנו נפעיל את הכלים שלנו והם בעצם ינצחו. ב-2003 הם נכנסו עם חיילים ומפעילו טנקים, ומאז 2003 המלחמה, אגב, הם ניצחו בקלות עם פחות מ-100 הרוגים, אבל מאז סיום המלחמה בעיראק יש להם קרוב ל-3,000 הרוגים, כשהם רוצים להביא אותה תפיסה, לצערי הרב, מיושנת, שלא לומר מטופשת, של דמוקרטיזציה במזרח התיכון. עם מדינות ערב אין דמוקרטיזציה, ולא תהיה דמוקרטיזציה גם הרבה מאוד שנים קדימה. הדרך הנכונה איננה מלחמת כפתורים, זה לא ילך. הדרך הנכונה היא שילוב של טכנולוגיה ואמצעים. כפתורים זה, כן. כפתורים שמפעילים טילים ומשבשים תדרים וכו'. אתה אומר שאם מחסלים את הראש, את ראשו של הנחש, אז זהו זה. זה תהליך מחייב, זה לא זהו. זה לא אומר שאתה צריך... אבל נכנסו את סדאם. ודווקא נכנסו לבוץ יותר עמוק. משום שהאמריקאים נכנסו למציאות שהיא
אני מצטער להשתמש במילים גסות, היא מטומטמת. סמואל הנטינגטון, אחד החוקרים באמת הגדולים של מדעי המדינה בשנות ה-90, אמר, והוא לא מכיר את המזרח התיכון, אבל אמר משפט מדהים במשמעויותיו הצודקות. בכל מקום שבו תאפשר לאדם הערבי ואו המוסלמי בחירות חופשיות אמיתיות, אתה תקבל בעצם מפלגות אסלאמיות רדיקליות. כי זה מה שהתושבים מבינים. מאחר ואין שם אזרחות, הם רגילים למשטרים סמכותניים, קופים, אוטוריטריאנים, אוטוקרטיים, קופים ואלימים. אתה פתאום נותן להם חופש, הוא מסתכל מסביב, הוא מכיר אסלאם. הוא יבחר בתנועה האסלאמית, והוא יעשה את זה בכל מקום. זו השגיאה הכי גדולה, שלא להבין את המציאות המזרח תיכונית, והאמריקאים מתעקשים עדיין להביא דמוקרטיזציה. אז מה הם עשו? הם הפילו שליט חזק ואלים כמו סדאם. אגב, המציאות האלימה שלו לא הייתה כלפי חוץ, הוא חיסל כמעט מיליון עיראקים, קורדים, שיעים, אחרים. אבל זה מה שהם רגילים. ערפאת הלך, תראי את הכאוס שיש. ערפאת היה מנהיג חזק, שקפה את עצמו על החברה הפלסטינית, לא אפשר את זה, תראי את הכאוס שיש. בכל מקום שבו שליט חזק ילך, במקומו תקום אנרכיה. אלא אם כן יקום שליט אחר, אכזרי לא פחות. והמציאות המזרח תיכונית, מזה 1400 שנה לפחות, הייתה של שליטים אוטוקרטיים, חזקים, אלימים, קופים, שהאוכלוסייה פוחדת מהם. אבל גם באירופה... טיטו. כך היה המצב. הבלקנים, יוגוסלביה שהתפרקה, נכון. ובכל זאת, בוא נגיד, ב-50 שנים האחרונות הדמוקרטיה שולטת באירופה. יותר מ-50. יותר מ-50. הרבה יותר מ-50. אבל עדיין... עדיין, תראי מה שקורה באירופה במובן הזה של נניח האיומים עליה. קודם כל, נא לא לשכוח, אירופה הביאה על עצמה את שתי המלחמות האיומות ביותר בהיסטוריה. שניתן, לפחות אחת, השנייה, אבל גם הראשונה, הייתה יכולה להימנע, לו ידעו לטפל באותו מנהיג. אבל התפיסה הייתה של אפיזמנט, פייסנות, והאירופאים הנהנתנים של המאה ה-20, גרמו לכך שהפייסנות תהיה מדיניות הקבועה. במקום להילחם בהיטלר, במקום לנסות למנוע את זה, האירופאים לא האמינו עד הרגע האחרון שבעצם היטלר יפתח במלחמה, והוא עשה את זה. הם הביאו על עצמם את האסונות הכי גדולים. אגב, אני אומר את זה היום לאירופאים, בכנס שהשתתפתי לא מזמן, אתם הבאתם על מצחכם שתי מלחמות עולם, במחירים איומים של עשרות מיליונים של הרוגים. אני לא מדבר על מה שקרה לנו, לעם היהודי באירופה. ופעמיים ארצות הברית הצילה אתכם מעצמכם, מהמדיניות המטופשת שלכם. אתם היום עומדים בפני אסון הרבה יותר גדול מאשר שתי מלחמות העולם. האסון של האסלאם הפנדמנטלי שמשתולל באירופה, ויוסף אל-קרדאווי, אחד מהסלבריטיז הגדולים באירופה, ואחד מאלה שנתנו את פסקי ההלכה של המתאבדים, יוסף אל-קרדאווי אומר כמה וכמה פעמים, אנחנו ניסינו לכבוש את אירופה פעמיים באמצעות הג'יהאד, מלחמת ג'יהאד, מלחמת קודש, וכשלנו, ב-732 בצרפת, בעמק הלואר, עם השליט הצרפתי מרטל, וב-1683 בשערי וינה, כשלנו פעמיים, עכשיו אנחנו נכבוש את אירופה וננצח באמצעות הדעווה. באמצעות ההטפה, באמצעות איסלאמיזציה של אירופה, ואירופה לא רואה את האסון המתרחש עליה, והוא הרבה יותר חמור, והוא הרבה יותר קשה, והוא יהיה הרבה יותר אלים מאשר שתי מלחמות העולם שהיו עד עכשיו. וההדוניזם, הנהנתנות האירופאית נמשכת, והפייסנות האירופאית נמשכת, וכל מה שהם חושבים, אנחנו נקנה את המוסלמים, אנחנו נקנה קצת שקט, אנחנו נפייס אותם, גם במחיר מדיניות אנטי-ישראלית מאוד מאוד חריפה, בעצם העסק יעבור, הוא לא יעבור. והמוסלמים אינם כאלה שאפשר לקנות אותם בקלות. כל דבר כזה, בדיוק מה שתיארתי בהתחלה עם המנוסה המבוהלת שלנו מלבנון, כל דבר כזה רק מגביר את החוצפה שלהם, רק מגביר את התעוזה שלהם, רק מגביר את הרצון שלהם להמשיך ולנצח באירופה, וממשיכים. נבואה מאוד מאוד מדכאה. לא. יש לה תופעה מאוד ברורה. בואו נראה את המציאות, בואו נגדיר את הבעיות במציאות, ובואו נלחם בזה. פשוט מאוד. אנחנו לא רוצים לראות את המציאות, אנחנו לא רוצים להגדיר את הבעיה, ולכן גם אנחנו לא מסוגלים להתמודד עם הבעיה ולהילחם בה. זה מאוד פשוט. המדינה החלשה ביותר, אני מכריז על זה בצורה מפורשת, המדינה החלשה ביותר יכולה לנצח את ארגון הטרור החזק ביותר. מעצם הגדרתה כמדינה, מעצם היכולות הצבאיות העומדות לרשותה, היא יכולה לנצח כל ארגון טרור ויהיה חזק ביותר. הבעיה המרכזית שהמדינה לא רוצה להילחם. היא לא מגדירה את הבעיה, היא לא מבינה את הבעיה אולי. אני חושב שכן.
אבל מתעלמים, עוצמים עיניים, זה טוב. זה כמו המצב בשכונות שלנו. אנחנו גרים בשכונה של מעמד בינוני, אנחנו רוצים חוק וסדר, אנחנו רוצים שקט, אנחנו לא רוצים פשע. טוב, בעיר התחתית למטה בחיפה יש פשע ויש סמים, טוב, אבל כל עוד זה לא אצלנו, אז מה אכפת לנו, זה לא נורא לחלוטין. אז בעיר התחתית אנחנו יודעים, יש זונות ויש אלימות ויש סמים, אבל זה שם, זה לא אצלנו בשכונה. אצלנו בשכונה יש שקט ושלווה, זה לא יעזור, זה יגיע גם לשכונות שלנו, וזה יפגע גם ברמת החיים ואיכות החיים שלנו. הדרך הנכונה איננה לעצום עיניים, איננה להתעלם, אלא להילחם. כל עוד אנחנו לא עושים את זה, כל עוד אנחנו לא מגדירים את הבעיה, והבעיה אקוטית, כל עוד אנחנו לא עושים את זה, המחירים יהיו מאוד גבוהים בעתיד. ככל שתדחה את זה יותר, אתה תשלם מחירים יותר גבוהים. אצלנו בשכונה רוצים לסגור את השכונה באיזושהי צורה. כלומר, לשים שומר בכניסה לשכונה או מצלמות, מפני שלאחרונה היו יותר מדי גנבות של מכוניות והתפרצות לבתים וגניבת חפצים יקרי ערך. זה בדיוק גישת הגדר אצלנו, לבנות את הגדר מסביב ויהיה לנו שקט ושלווה. אגב, גם לשאלה, להערה הקודמת שלך, באשר מה קורה במציאות שלנו, אם נערכים. אני נגד התמגנות. אני נגד הגדר ואני נגד התמגנות. לא משום שאני לא חושב שזה טוב, אלא אני סבור שהדרך הנכונה היא להשקיע במתקפה. אף פעם לא במגננה. במונחים של היום, למשל, אם השאלה היא לרכוש את המטוס החדיש ביותר האמריקאי F-22, או לשים, אני יודע מה, בעלות דומה מיליארד דולר במיגון כל יישובי הצפון וכל יישובי מערב הנגב, אני בעד F-22, באופן מוחלט ונחרץ, כי הדרך הנכונה היא מתקפה, והדרך הנכונה היא לא לברוח ולא להתכסות ולא להתחבא. יש לי חלום עצור כמעיין בלב ההר, זה המקום, מכאן יפרוץ ויעלה ואף יגבר, ושיר שלום ייפח מסלע זה אל כל אתר. יש לי חלום, יש לי חלום.